שלום לכולם חברים, כאן איתכם מיליון המצגות. מוכרים במים לסקירה השבועית, המפלגה ספקי שירותי הכשרה ולימוד בלבד. ואינה בעלת רישיון. נתחיל כרגיל משבוע שעבר, מה היה לנו שבוע שעבר? ללא ספק. דיברנו על זה שהשוק מתחיל טיפה לתקן. היה קצת בספק, אבל בסופו של דבר הוא תיקן, חזר לאזורי התמיכות. קח את הפיבונאצ'י מהנמוך עד לשיא, נעצרנו בתחומים, הכל בסדר, הכל תקין, הכל מצוין. נראה שהשוק עכשיו כבר הוא מתכונן, אולי לחזרה לעליות. לכן כרגע, אמנם אנחנו עדיין שלילים, אבל נראה שאנחנו לקראת סוף התיקון, הגענו גם לתחומי הפיבונאצ'י, גם אם אני אסתכל בוויקי, אני אקבל עוד נתונים. בוויקי אין עדיין כל כך נתונים. בנאסדק אפשר לראות שחזרנו לתמיכה. תסתכל גם 4 שעות, נראה שבאמת הגענו כנראה לסוף התיקון. ולכן אתם רואים בשבוע כזה, נדבר כרגע על סוחרי הסווינג, לא סוחרי הדייטרד, בשבוע כזה, כמעט כל הסווינגים הלכו לכיוון של שורט, ממש ככה. רוב העסקאות הלכו לשורט. לכן, כשהשוק יורד, לא קל לקחת עסקאות שלום. ומי שלוקח עסקאות שלום, בסווינג יש סיכוי. רוב הסיכויים האלה ככה שלא ילך לו, לכן שבוע שעבר היה יחסית שבוע לא קל לסוחרים של סוחרי סווינג. די טרד עולם אחר, היה יחסית שבוע די טוב, יום שישי היה BYND, יום חמישי היה NVIDIA, יום רביעי, לא זוכר אפילו מה היה, סך הכל היה יחסית, שבוע, לא, שבוע יחסית סבבה ביומי, אבל בסווינג, סחר הסווינג, השוק הוא די מתעתע, ולכן השבוע נראה שהוא חוזר כלפי מעלה, וגם פה אנחנו נרצה לחפש עסקאות ללונג גם השבוע הזה. נתונים, יש לנו מכירות בתים, משפיע בדרך כלל בצורה סבירה, לא משהו. אמון הצרכנים יחסית קצת משפיע טיפה יותר. גם ה-ISM יחסית נתון די חשוב. תביעות את דמי האבטלה ביום שני, שימו לב. כמובן, עלייה באבטלה יכול להפיל את השוק, אז צריך לשים גם כן לנתון הזה. מבחינת ריביות, אז בנק ישראל העלה את הריבית ב0.5%, מה זה אומר שהעלה את הריבית ב0.5%? זה אומר שהיום אם אני סוגר את הכסף שלי בבנק, אני אמור לקבל משהו כמו 4.5, בין 4.5 ל-5 לשנה, כמובן הבנקים נותנים 4, 3, 8, 3, 9, הם בדילי עד שהם מעלים, לוקח להם זמן, וגם לא רוצים לעלות, אז הם מנסים לתת אפילו פחות, אז כל אחד ישים לב, אם יש לו בעובר ושב 50,000, 100,000, 200,000, חצי מיליון, מיליון, כרגע לא משתמש בזה, לא חודשיים, שלוש קדימה, חצי שנה קדימה לא עושה עם זה כלום, אפשר לקבל על זה ריבית של בין 4% ל-5%, תלוי במיקוח, תלוי בבנק, תלוי בפקיד, תלוי במיליון ואחד דברים. זה בערך מה שאפשר לקבל היום על הכסף. אפשר גם לסגור את זה אפילו לחודש או לחודשיים, וככה לפחות על זה גם, אם לא 4% שנתיים, אז לקבל על זה נניח חצי שנה, שזה נניח 2%, או רבע שנה שזה 1%, אבל לפחות שהכסף הזה יעבוד, גם ככה הוא יושב בבנק ולא עושה כלום. כמובן, עליית הריבית גם כן דופקת את הנדלן, בגלל שאנשים משקיעים יותר בבנקים, מכניסים כסף יותר לפקדונות, פחות משקיעים בנדלן שנותן 2.5% תשואה. הנה לכם מניית נדלן כמו חנן מור שלא מפסיקה לרדת. רואים? עד לפני שנה זה היה רק עולה ועולה ועולה ועולה, ועכשיו זה רק יורד ויורד יורד יורד. למעשה כל הנדלן בארץ חוטף, בוא נראה שנייה ישראל קנדה, גם כן בירידות, אתם רואים?
חברות כמו דימרי, תראו מה זה התרסקות בדימרי, ממש, זה לא, לא להאמין, כן, פגע בממוצע 200 ואף הקלפי מטה, חברות שהיו מוכרות, ממש, עלייה אינסופית, כן, אתם זוכרים את דימרי שנה שעברה, פשוט ילתה בלי סוף. מה שעשו זה סך הכל העלו ריבית, והעלו ריבית, והעלו ריבית, ככל שמעלים ריבית, פחות אנשים קונים דירות. המחירים עוד לא יורדים, אבל יש איזושהי עתה. מחירי דירות, ואתם גם רואים את זה במניות. מה שיפה שאפשר לראות את ההאטה היום בשוק הנדל"ן, כבר בבורסה רואים את זה מלפני שנה, זה מה שיפה פה בבורסה, שתמיד המניה מקדימה בחצי שנה שנה את מה שהולך להיות בפועל בשטח, זה ככה נתון מאוד מעניין כמובן, רואים את זה גם כן במדד הנדל"ן, הנה מדד הנדלן, תראו איך הוא חוטף בראש, ממש התרסקות טוטלית, וזה כתוצאה מעלת ריבית, סך הכל העלו את זה בכחצי אחוז, אבל אתם יודעים, זה מתווסף לעוד חצי אחוז ועוד חצי אחוז, ולמעשה המדד יורד, אוטוטו מתקרב כבר למחירים שהיו בקורונה, להאטה שהייתה בקורונה, שימו לב זה לגבי הריבית, כמובן מי שיש לו הלוואה, או מי שיש לו משכנתא, אז זה גם כן עלה בחצי אחוז, זה מאוד משמעותי. בסדר? מאוד מאוד משמעותי. אתן לכם דוגמה, נניח סתם דוגמה, בתחילת השנה היה לי 500 אלף ל-30 שנה, בריבית של 1.6, נניח פריים. זה היה המשכנתא שהייתה לי, נניח 500,000 בפריים, היה לי החזר של 629, כלומר 129 אלף ריבית. עכשיו, הריבית עלתה מתחילת השנה, כאילו מתחילת שנה שעברה, מ-0.1 ל-4, 4.25, כלומר, 4... אני אקח מחשבון, מ-0.1 ל-4.25, זה עלה בעוד 4.15. כלומר, הריבית היום היא 5.75. כן, תראו בכמה השתנתה המשכנתא. נניח למי שהיה לו משכנתא של, מי שיש לו הלוואה של 500,000 בפריים, שהיה צריך להחזיר 129,000, וההחזר החודשי שלו היה 1,700, היום ההחזר החודשי שלו זה 2,900. כלומר, ההחזר עלה ב-1,200, וההחזר הכולל הוא 550. קולטים? וכמה התייקר, אבל במקום להחזיר 550, היה צריך להחזיר רק 129. כלומר, מה שקרה עכשיו שהלוואות נורא נורא התייקרו, אז כמובן, לא לכולם יש הלוואה של 500 בפריים, יש חלק שזה ב-400,000, חלק לקחו 300,000, לא משנה, כל מי שלקח, בכל מקרה אתם רואים שהלוואות מאוד מאוד התייקרו, והנה אתם רואים, הבורסה נופלת מאוד מאוד חזק, אחוז, שניים, אנשים גם מוכרים מניות, לאו דווקא מניות של נדלן, אנשים גם מוכרים עוד מניות כדי להכניס כסף לבנקים, לפיקדונות. עוד פעם, כמה פיקדונות היום? הבנתי, ראיתי שזה בין 4.1, 4.2, 4.5. ככה הבנתי ממה שאני ככה מעיין. זה פלוס מינוס הריביות. אם מישהו קיבל יותר או קרוב ל-5, אשמח אם הוא יראה לנו, שיכתוב לנו על זה. מאוד מעניין. בכל מקרה, זו הסיבה שגם הבורסה יורדת בארץ. בחול גם היה איזשהו תיקון קטן. אז לענייננו, אז בואו נראה ככה מניות לשבוע הקרוב, בואו נתחיל קודם כל מהגדולות. אז ככה יש לנו את מניית אפל, שמניית אפל, אתם רואים, היא חזרה לסגור את הגאפ, כל כך ממושמעת אפל. יש לה כאן גאפ שצריך לסגור, היא פשוט חוזרת אליו, והימה. כמובן, עכשיו, אחרי סגירת הגאפ, די צפוי שאפל תחזור לכאן. חובה לשים לב לגאפים. אי אפשר להגיד, וואי, איזה נר גדול יש פה באפל, איזה עלייה, איזה יופי, איזה ווליומים, אני אקנה אפל, בסופו של דבר אפל יורדת. צריך לשים לב לגאפים הקטנים האלה, ובמיוחד באפל, שהיא מניה מאוד ככה, עושה, ממש עובדת על פי ניתוח טכני מאוד מדוקדק,
טסלה מה הייתה? נתקעה בממוצע 200, כמובן שלא הצליחה לעבור אותו. כרגע נראה שהיא ככה טיפה מתעייפת. בכל מקרה, המעבר של הגבוהים האלה, ואני רוצה את טסלה ככה לראות, אני רוצה לראות אותה עולה. בינתיים טסלה עדיין בתיקון. פייסבוק. שאלה גדולה בפייסבוק, האם היא תרוץ לסגור את הגאפ? באמת היא בינתיים כבר משבוע שעבר, דיברנו על הגאפ, היא כבר רצה לכיוון הגאפ. או האם... או האם אפל תחזור, או אם סליחה, מטה, תחזור לאזורים האלה כאן, ותרוץ כלפי מעלה, תייצר למעשה ריברסל גאפ. יש כמה סיכויים שזה יקרה, ויש כמה סיכויים שזה יקרה, בוא נגיד ככה, קשה מאוד לשער, נראה שהיא תסתובב ותחזור. בכל אופן, בכל אופן, בכל אופן, איפה הסגירה של הגאפ? ב-153, אם היא תגיע כבר לאזורי ה-155-157, אם היא תיפול לאזורים האלה, ואתם תראו יחסית נראות ככה גדולים, יפים ודומים, סביר להניח שהולכת לסגירת הגאפ, אם לא, היא תסתובב פה כלפי מעלה, יש פה עסקה ללונג, על פי ריברסל גאפ, כן, כמו שאנחנו עושים במסחר תוך יומי, על פי ריברסל גאפ, כנה לגבי אמזון, אמזון גם כן נתקעה ב-200, אתם רואים, וחטפה ירידה מאוד מאוד חזקה. כרגע אמזון הגיע לתמיכה. עוד פעם, כמו השוק, שנראה שהוא סביר שהוא יעלה, ככה גם יש סיכוי שאמזון ככה תסתובב כלפי מעלה. מאוד קשה זה. גוגל ממשיכה לרדת. ממשיכה לרדת. בכל מקרה לגוגל, יש כאן תמיכה מאוד מעניינת. באזורים האלה, אז היא דווקא גוגל מאוד תעניין באזורי 87, 86, 80 ללונגים. יש כאן רמת תמיכה מאוד מאוד חזקה. גם כאן מניה הגיעה ל-200 ופתאום החלה לרדת. למה ירדה? כדי לסגור את הגאפ. הגאפ לא, היא לא החזיקה מעמד בגאפ והמשיכה לרדת. כרגע התחנה שלה היא כאן. זה לגבי המניות הגדולות, מניות קטנות יותר לסווינגים. אז VTRS, אתם רואים, מניה במגמת עלייה, ראינו אותה גם שבוע שעבר, אנחנו מחכים שהיא תחזור ותעלה כלפי מעלה. כל המניות הללו צריכות לפרוץ קו מגמה או יורד. גם UAJL, ראינו גם כן שבוע שעבר, מחכים לעליות שעדיין לא הגיעו, אבל אנחנו מתכוננים, כן, אנחנו מתכוננים לעלייה. ב-UIJL, כמובן יש פה גאפ שהמניה צריכה לסגור, ולכן מחכים לעלייה כדי להיכנס לסגירת הגאפ. MSCI, גם כן מניה במגמת עלייה, תקנה, יצרה פה כמה פטישונים כאלה קטנים לחזרה להמשך של עליות, יצרת את ממוצע 50, גם כן מעניינת. נחסי כוחות גם לטובת הקונים. AEM, למעשה משבוע שעבר מחכים לזה לכך שתסתובב, עדיין היא נמצאת בתמיכה, אם אני לא טועה זה ראיתי בפינביז, AEM, כן הנה AEM, תמיכה של פינביז, עדיין מחכים שהמניה ככה, היא לא שברה עדיין את התמיכה, אבל גם מצד שני עדיין לא התרוממה, כנראה עדיין ב... קשה לה ככה להתאושש, אבל יש פה גאפ שצריכה לסגור ב-47.65. מניות נוספות, IART, גם כן עלתה, תקנה, כרגע מסתובבת, פטישים על ממוצע 200, מעניינת להמשך של עליות. שימו לב, כל המניות של השבוע, זה מניות שמגיעות לאחר תיקון. USB, אתם רואים, גם כן תקנה. מסיים את תיקון, סטוכסטיק נמצא מתחת ל-20, סך הכל נראה שהיא מבושלת לחזרה לעליות, מאוד מעניין, כמובן עוד פעם זה תלוי די בשוק, אם השוק יעשה את הסיבוב שכולם מחכים, אז... למעשה כולם הסתובבו,
EFT גם כן אותו דבר, כנ"ל. מניה שנמצאת במגמה עולה, מתקנת, הגיעה כנראה לסוף התיקון שלה, ואנחנו מחכים גם פה שתחזור לפרוץ את קו המגמה. אגב, יש הרבה מאוד מניות שנמצאות ככה באותה סיטואציה, מניות שככה עולות, מתקנות, ומחכים לחזרה לעליות. הנה גם VAC פטיש על ה-50. באמת שזה טיפה מסוכן אחרי הירידות, אבל אני רוצה לראות ככה סיבוב כלפי מעלה כדי להתחבר. S&V כנ"ל. אתם רואים ממש אותו דבר, כל המניות הן די דומות, עולות, מתקנות, מסיימות את התיקון. כמובן עדיף גם לבדוק את הפיבונאצ'י בכל מניה ומניה. לא עשיתי את זה, קצת מתעצל, אבל הנה נניח הפיבונאצ'י כאן. זה 38, שזה בסדר. VLY, אותו דבר, אתם רואים פטישים, עם רצון יחסי כוחות, חזרה לעליות, יש הרבה מניות מעניינות לשבוע הקרוב, כמובן אני לא יכול לתת מלא, כמה, לתת בלי סוף, אז לכן אני אעצור כאן, מניית פאסט, גם כן עלתה, תקנה, אתם רואים את הנרות הירוקים שהם מאוד חזקים מול האדומים, חזרה לממוצע 50, נראה שזה יחזור לעליות, ואחרונה, באמת, זאת באמת האחרונה, האחרונה. דלטה איירליינס גם כן, תקנה, ירדה, שבועיים, מחכים לסיבוב בקלפי מעלה. זה למעשה, אלו למעשה המניות לשבוע הקרוב. יש הרבה, כמובן, הכל תלוי במה, הכל תלוי בשוק. הכל תלוי בשוק, האם השוק יחליט שזהו, נסתיים התיקון, אנחנו חוזרים לעליות. או שזה ימשיך וירדת, אם השוק ימשיך וירדת, תשכחו מכל הלונגים האלה שאמרתי עכשיו, הכל למעשה ייפול, ורוב הלונגים לא הצליחו. אנחנו די תלויים בשוק, כן? כמובן מי שסוחר יומי, אז זה פחות משנה לנו, מה הכוונה? למשל ניקח את יום שישי BYND, BYND פתחה מאוד חזק למעלה, אגב אני רואה שהיא סגרה חלש, אבל היא פתחה מאוד חזק למעלה, הסגירה פחות מעניינת אותנו, ואתם רואים ברבע שעה הראשונה, פשוט עבדה מאוד יפה, היה פה דגל ועוד דגל, הנה רוורסל גאפ ועוד דגל ועוד דגל, עבדה מאוד יפה רבע שעה הראשונה, יש פה הרבה כסף מ-19 עד 22, אפשר לקחת פה מהלכים ולסיים את היום. אז אתם רואים שליומי זה פחות משפיע, אבל לסווינג זה מאוד מאוד משפיע, אם השוק ירד, אז למעשה הכל ייפול. עוד פעם, לא אמורים להיות נתונים שככה יזעזעו את השוק, אבל אנחנו מתכוננים לכל דבר, כמובן להיות במעקב גם אחרי מה קורה בעולם, אינפלציה, דיפלציה, מה אומרים, מה מדברים, אולי לא יהיה נאום של פאוול, אולי מישהו יגיד איזה משהו וכו', צריך לשים עין, וכמובן שלכולם המון, המון המון בהצלחה, שלך השבוע סקירה נוספת של דייטרד, של אלון סימקוביץ', שלכולם המשך שבוע מסחר מצוין. תודה רבה להקשבה, אשמח מאוד ללייק, להתראות חברים.